בוקר טוב לכולם, היום ובמחר נתעסק בשני סיפורי בריאת האדם שנמצאים בשני פרקים עוקבים, בפרק א' ובפרק ב' של ספר בראשית. שני הסיפורים הללו הטרידו פרשנים, חוקרי מקרא ופילוסופים. חוקרי מקרא הצביעו מנקודת מבטם בצדק על כך ששני הסיפורים מבטאים מקורות טקסטואליים שונים, כי השונות ביניהם היא מאוד מאוד גבוהה. פרשני מקרא מסורתיים ראו את זה כסיפור אחד. בעת החדשה מצאנו את יצירה, אולי אחת היצירות היפות ביותר שכתב הרב סולובייצ'יק, איש האמונה הבודד, שבו הוא משרטט את שתי הבריות כשני מודלים של בריאת האדם, הוא ממשיך כאן באופן עקבי את הגותו של קרל בארט, שגם הוא לפניו הצביע על כך שיש לפנינו שני ארכיטיפים של קיום אנושי. אני אצעד בדרך אחרת, כיוון שכפי שאמרתי לכם, מראשית הסדרה המתודה שלי היא ספרותית הרמנויטית, אני לא מעוניין להלביש על הטקסט המקראי מודלים ארכיטיפיים בנוסח למשל שהרב סולובייצ'יק וקודמו, בארט, הציעו, שלפיו הסיפור הראשון מספר על איש האדר, איש המדע, והסיפור השני על איש האמונה. כשאנחנו נקרא בדקדקנות את הטקסט, נראה שהטקסט השאיר לנו רמזים לכך שאנחנו, הפרשנים, צריכים להשלים אותם. הטקסט מניח לפנינו קרקע פוריה, פער גדול, שתפקידנו למלא אותו, ואת זה אני... <עשה> אני לא אתייחס לכל הדברים, כי על כל אחד מהסיפורים יכולנו לנהל סדרה ארוכה וגדולה, אלא על מה שאני ארצה להציג כאן, ששני הסיפורים הם שני פנים של אותו סיפור. הסיפור הראשון הוא האפיון האונטולוגי-מטאפיזי של האדם. הוא עונה על השאלה מיהו האדם. והסיפור השני הוא הסיפור ההיסטורי הריאלי של האדם כפי שהוא בחיים. נתחיל מהביטוי המקורי ויאמר אלוהים ויברא אלוהים את האדם בצלמו בצלם אלוהים ברא אותו. שימו לב, כאן כתוב בפסוק הזה האדם, כן? בפסוק 27. אבל בפסוק 26 נאמר נשא אדם, האדם הוא שם עצם כללי, אדם הוא שם של יש פרטי, ללא היה ידוע. זאת אומרת, המקרא כבר רומז לפנינו שהאדם הוא בעת ובעונה אחת בין המין האנושי, אבל הוא גם בעל שם פרטי. יש פה רמיזה לעובדה שהאדם, כל אדם הוא יחיד ומיוחד, כל אדם, ואני מדגיש זאת, לא רק יהודים, חביב אדם שנברא בצלם, אומרים רבותינו בפרקי אבות, לא רק יהודי נברא בצלם, המקרא לא מכיר כאן יהודים, כל אדם הוא אין בן המין האנושי ואין יחיד ומיוחד, אכן המשנה במסכת סנהדרין דלת איי, לפיכך נברא אדם יחידי. להגיד גדלותו של הקדוש ברוך הוא, שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד, וכולן דומין זה לזה. המלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, תבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד מהם דומה לחברו. לפיכך חייב כל אחד ואחד לומר, בשבילי נברא העולם. יש לזה המשך. שכשאדם פוגע באדם יחיד, הוא פוגע בכל העולם כולו. יחידות האדם, האינדיבידואליות של האדם, השונות שבהיסטוריה המערבית צומחת, היא שם בין המאות ה-12 ל-14, אולי אפילו ל-15, יש מחלוקות כבדות בפילוסופיה, מתי נולד האינדיבידואל? נרמזת כבר במקרא. האדם הוא יש יחיד, הוא בן המין האנושי, אבל הוא גם יש יחיד. האדם שונה מן הטבע. המהר"ל מפראג בספרו תפארת ישראל הדגיש את הנקודה הזאת באמצעות אטימולוגיה שהיא ספק ודאית, אבל היא בוודאי אפשרית. כשעמד על ההבחנה בין הייחודית של השם אדם, הוא עדיין מחזיק בשיטה שלפיו שם פעולת השיום מבטאת מהות, זוהי התפיסה העתיקה הקלאסית מאז ומעולם, וכך הוא כותב בין השאר. אבל עניין האדם מתייחס ביותר אל האדמה. הוא יוצר את האטימולוגיה בין אדם לאדמה. וזה כי האדמה היא מיוחדת במה שיש בה בכוח ויש בה יציאה לפועל, כל הדברים היוצאים ממנה צמחים ואילנות ושאר כל הדברים והיא בכוח לכל זה. וזה עניין האדם, שהוא בכוח ויצא שלימותו אל הפועל, ולפיכך שמו ראוי לו שיהיה משתתף עם האדמה. ובהמה נקראת בהמה על שם בא-מה. רצה לומר כי שלמות דבר שנברא עליו נמצא בה. האדם, כך מבין המהר"ל, הוא יש פוטנציאלי, הוא יש פתוח. זה לא חידושו של המהר"ל. כמה שנים לפניו, והמהר"ל הכיר אותו, פיקו דה למרנדלה, במסה על כבוד האדם, אחד הטקסטים המכוננים של התרבות המודרנית ושל ההומניזם האנושי, צריך להגיד. כותב כך, טבעם המוגדר מראש של היצורים האחרים תחום בתוך גבולותיהם של החוקים שקבענו. הוא מצטט כאילו מהאל. ואילו אתה האדם שלא תיאלץ להיות נתון בתוך שום סייג בחירתך, תקבע בעצמך את מהות טבעך. אתה יוצר את עצמך בצורה בה תבחר. תוכל להידרדר לצורות התחתונות, צורות הפרא, גם תוכל על פי החלטתך להיוולד מחדש בצורות העליונות שהן אלוהיות. קשה להפריז בחשיבותן של המילים הללו. האדם איננו בורא את עצמו יש מאין, רק אליק של משה שמיר בא מן הים. בני אדם אינם באים מן הים, הם באים מן ההיסטוריה. מהתרבות, מהפיזיולוגיה, מכל מה שכפוי עליהם. אבל בכוחו של האדם ליצור ולעצב את עצמו ולהיעשות יחיד. הוא יכול שלא להיעשות יחיד, הוא יכול להיות משוייך למין האדם, אבל הוא יכול להיות יוצר. באחת המסות המזהירות שלו, של הרב סולובייצ'יק, שקרויה איש ההלכה, אני מזכיר, הרב סולובייצ'יק למד פילוסופיה, הוא כנראה למד בכיתה אחת עם ישעיהו ליבוביץ', כך ליבוביץ' טען, וכתב דוקטורט אלרמן כהן, זאת אומרת, הוא אדם בעל ידיעה כבדה בפילוסופיה, במסה הזאת הוא כותב כך, איש אמין, זאת אומרת, האדם שכל קיומו הוא היותו בין אמין האנושי, מצטיין בפסיביות, אינו מחדש כלום ואינו עוסק ביצירה. האדם הפרטי אינו רק יצור פסיבי ורצפטיבי, אלא פועל ויוצר. הפעולה והיצירה הן סימני ההוויה הנאמנה המובהקים ביותר. הרב, הרב סולובייצ'יק מהדד כאן את המסורת הקיומית שראשיתה בפרגינט של אייפסן, ‫ושיאה בהגותו של היידיגר, שהשגיר מונח... שאי אפשר לתרגם אותו לעברית דסמן. דס זה אפיון של כיסאות ושולחנות. על בני אדם צריך לומר דר. דסמן זה האיש הסתמי. שאין בו שום דבר, אין שום איכות לקיומו, הוא לא נושא משהו משל עצמו. ההבחנה בין האדם כמין, שכל בני אדם משתייכים אליו, לבין אדם כיש יחיד, היא מרחב הסכנה והחירות של האדם. הסכנה היא שהאדם יעשה ללא כלום, לאיש הסתמי, כפי שפרגינט מנסח את הדברים, כפי שאיפסן מנסח זאת בפרגינט, או שהוא יכול לעשות ליצור ייחודי. ערך כבוד האדם במסורת המערבית מאז קאנט היא לא רק ערכו של האדם כמשתייך למין האנושי, אלא כמי שנושא אינדיבידואליות שאיננה ניתנת להמרה ולתמחור. זאת הרמיזה הראשונה. הרמיזה הרבה יותר דרמטית שנותנת גיבוי למהלך הזה, הוא הביטוי והאי כן. כשאתם מעיינים בפרק הראשון בסיפור בריאת האדם הראשונה, הרי... יש כמעט פורמולה קבועה, ויהי כן. תסתכלו למשל בפסוק שבע, <coughs> ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן. או בפסוק תשע, יקבעו המים מתחת השמיים, ויהי כן. או בפסוק חמש עשרה. על המאורות, והיו המאורות ברכי השמיים לעיר על הארץ, ויהי כן. ובפסוק 24, וארבע, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמז וחי תו ארץ, למינה, ויהי כן. מי הוא הגורם היחידי שמופיע בסיפור הבריאה, שלא מופיע עליו ההטבעה הזאת, ויהי כן? זהו האדם עצמו. וזה עורר הד. אצל אחד מפרשני המקרא המרתקים ביותר בעיניי, הרב, אדמור, קלונומוס קלמן שפירא, אפשטיין, סליחה, פירושו מוכר למי שמכיר אותו מביניכם, מאור ושמש, הוא מהדהד את כל הכובד האונתולוגי שאנחנו מדברים עליו, שכל דבר שנשאר על תוואיו ובקיומו נאמר בו חן, שהוא לשון הוויה וקיום. אכן הבדלת המים ומקווה המים וכן מה שארץ מוציאה נשאר לעולם. על כן נאמר בהם ויהי כן. ובבריאת האדם לא נאמר ויהי כן. כי האדם בעל כורחו לא נשאר על טבעו. שהדבר מסור ביד האדם להירא או להטיב. שאם יזכה חומרו ומקדש עצמו יהיה בצלם, ואם לא יוכשר במעשיו, חס וחלילה, אזי מותר האדם מן הבהמה אין. אגב, הפסוק מותר האדם מן הבהמה אין, שלא תתבלבלו, הוא איננו פשוט. המלבים בפירושו לפסוק מותר האדם מן הבהמה אין, שואל מהו המשמעות של המונח אין. האם הוא מציין שלילה, או יש לו משמעות אחרת. שימו לב, מאין יבוא עזרי? מה זה מאין? האדם מצפה שממקום כלשהו יבוא עזרו. לכן, אינני יודע אם זה הפשט של המקרא, אבל בוודאי זו, זה מטען אפשרי. מותר האדם מן הבהמה, כותב המלבים, הוא בעין. אדם הוא לעולם עין. הוא תמיד מי שיכול להיות. והנה מגיעים אנחנו אל מה שבעיניי אולי הדבר העמוק ביותר שנאמר כאן, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. אני לא אתעסק בשיעורים כאן במשמעות המונח צלם. ‫היא רק בתמציתיות ובקצרה, ‫שבניגוד למסורת הפילוסופית ‫הקלאסית הימי ביניימית, ‫בתפיסה המקראית צלם משמעותו גוף. ‫כן? גוף. ‫ויש בהחלט ראיות ברורות לכך ‫שזה משמעותו הן בספרות המקראית ‫והן בספרות חז"ל. ואני מפנה כאן לספרו המצוין של חברי יאיר לוברבוים, צלם אלוהים, שבו ניתח את הדבר לפרטיו. אין לי עניין אם כך להתעסק במשמעות של המונח צלם. ברור לגמרי שאם יש פה צלם אלוהים, משמעות הדבר שיהיה המובן של צלם אשר יהיה, היינו הגופניות, זה גופניות מסוג מיוחד, מסוג אלוהי. אגב, זה הטעם שבמקרא שהשור אסור להשעות את המת תלוי. כי קיללת אלוהים תלוי. זאת אומרת, כשאדם מבזה את גופו של האדם, יש פה ביזוי כביכול של גוף האל. שוב, אני יודע שהדברים נשמעים לכם מרעישים, כי הרי רובנו חונכנו בטענה שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אבל זאת לא המסורת המקראית, וספק ימים היא המסורת של חז"ל, זאת מסורת קלאסית עתיקה במחשבה הפילוסופית, ואני לא אתעסק איתה כאן, רק הערתי על זה. אבל שימו לב את הפסוק. האדם נברא בצלם אלוהים כזכר ונקבה. עכשיו, העובדה שבני אדם הם זכר ונקבה, משמעה דבר אחד, משמעה במובן העמוק שהם יצורים אחודים. אין פה, או ייתכן ויש פה אפילו עדעוד של המיתוס היווני העתיק שלפיו הזכר והנקבה נבראו זה עם זה ונותחו ונות, והופרדו זה בזה. הם... הדברים הללו נוסחו בצורה ברורה, אם מישהו דווקא מתעניין ביצירתו של אצל אפלטון, הכותב, מאז ומעולם נטועה בבני אדם אהבת איש של רעהו, שהיא המלכדת את הטבע הקדום, ומנסה לעשותו אחד מתוך שניים, ולעלות ארוכה, זה תרגום לעברית, ארוכה זה רפואה, לטבע האנושי, וכל מאחד מאיתנו הרי הוא חלקו השני של האדם, האחר. יש פה טענה שיש פעולה יסודית שמתחילה בבריאה מותחת, אחת אל השנייה, גב אל גב, וממנו ישנו תהליך של הפרדה. הטקסט המקראי לא מתחיל כך. הטקסט המקראי אומר, זכר ונקבה ברעם. קוראות פמיניסטיות רבות, כעשו וכועסות על הטקסט מפני שהטענה כאן שזה לא איש ואישה אלא זכר ונקבה שיש פה כביכול התייחסות עודפת אל המימד הביולוגי. אני לא רוצה להתעסק כאן בניתוח המסורת הפמיניסטית החשובה, אני רק רוצה לומר שמנקודת מבט היסטורית תרבותית איש ואישה אינם יצורים מדומיינים, אינם יצורים שקיימים כפנטזיה אנושית, הם מעוגנים בזכר ונקבה גם אם המושגים הביולוגיים האלה יכולים לעבור מודיפיקציות. אבל הדבר המרתק שהאונתולוגיה הבסיסית של הקיום האנושי הוא זכר ונקבה, אותם אותו. אין אדם שהוא לבדו, שהוא קיים כאינדיבידואל. המסורת האינדיבידואליסטית, הקלאסית, הפילוסופית, לא לקחה ברצינות את הקיום האנושי המשותף. עד כדי כך שאחד הנושאים הכבדים בפילוסופיה הוא מה שמכונה בעיית הזולת. מהו היחס בין האדם לאחר? לקח לה זמן למסורת הפילוסופית להבין את התובנה המרקאית המהדהדת גם בספר הקלאסי רוביזון קרוזו שלפיו האדם הוא תמיד עם מישהו. רוביזון קרוזו של דה פה זה עם החברה האנגלית שמחוצה לו או עם, עם השחור בח תרבות היסודית האנושית, קיום אנושי ולעולם קיום משותף. אין בעיית הזולת כבעיה מטאפיזית, כי זה היות אדם, יש בעיה מוסרית, יש בעיה הכרתית. אני מזכיר לכם שההיסטוריה האנושית עד ימינו כמעט היא הייתה היסטוריה היררכית. האישה נחותה יחסית לגבר, הטקסט הזה אומר חברים יקרים, האדם הוא זכר ונקבה. אין פה שום מקום ושום רגע של היררכיה, וזה דווקא חמק מקורות פמיניסטיות שאומנם, כמו סטנסון, שאומנם מאוד לקחו ללב את ההיעדרות של האיש והאישה, אבל לא שמו לב מה שהמקרא מניח כאן על השולחן. זכר ונקבה ברם, זה שוויון. ואלוהים לא מסתפק לזה ואומר, ויו, ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו. שימו לב, האל פונה אל הזכר והנקבה, מה שלכונה, אחר כך האיש והאישה ואומר להם פרו ורבו. זוהי משימה משותפת. זו לא מסיבה שבה הגבר יפעל והאישה תצא ותהיה בצד. כמו שיהודי ירא שמיים היה נוהג לומר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום בלילה לטפל בילד ולדאוג לכלכלת הבית. זה לא. זה לא נמצא פה. פרו ורבו מילאו את הארץ וכבשוה. זוהי ברכה. לאדם המגשימה המבקשת ודורשת מהאדם תביעה, בלשונו של הרב הירש, ההגשמה מוטלת על האדם כתפקיד ועליו לקיימו מתוך חירות הרצון, מעשהו הטבעי של בעלי, בעל החיים, הופך אצל האדם למעשה חירות מוסרית, רק אל על בני האדם נאמר ויאמר להם. אף בריאה אחרת לא נאמר הדבר הזה עליה. והנה הם מגיעים אנו אל סיום הבריאה, ואנחנו מוצאים שהמושג טוב לא נאמר על האדם. בכל המקרא, וירא אלוהים כי טוב, וירא אלוהים כי טוב, על האדם זה לא נאמר. על מי זה נאמר? על כוליות הבריאה שהנה היא טובה מאוד. אי אפשר לומר על האדם שהוא טוב. אי אפשר על האדם שנאמר שהוא טוב מפני שטובו של האדם תלוי בו. אחד מבעלי תנועת המוסר, ממייסדי תנועת המוסר, מהדהד בפירושו, רבי חנוך זונדל, את דברי המהר"ל, והוא כותב כך, עניין הוא כי שלמות האדם, כי אין שלמות האדם, כי אין שלמות בעלי חיים. כל בעלי חיים, שלמותם נבראת עמם, ביום יבראם. כי אומרם ז"ל, שור בן יומו קרוי שור. מה שאין כן, האדם נברא חסר שלמות, כי שלמותו נבראת בכוח ולא בפועל. וזהו שאמרו חז"ל, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד זה המוות. זה מדרש בבראשית רבה. שזה מרתק מאוד המדרש הזה. בתורתו של רבי מאיר אומר לנו המדרש, כתוב, והנה טוב מאוד והנה טוב מוות. הרבה נכתב על המדרש הזה ועל תורתו של רבי מאיר. אני רוצה להפנות אתכם לשירה של זלדה המוכר לכולם, לכל איש יש שם. שהיא מהדהדת כל המסורת היהודית לדורותיה ומסיימת באמירה לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. באיזה מובן המוות נותן שם לאדם? למה המוות טוב מאוד זה המוות? המפתח לכך מצוי באחד ממדרשי חז"ל המופלאים. על המדרש טוב שמן טוב. טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. הפסוק בקהלת ז', א', אומר המדרש כך: ויום המוות מיום היוולדו, למה הוא טוב? יום מיטתו של אדם גדול מיום לידתו. ‫למה שב, שביום שנולד בו, בו שימו לב, תמיד אמרו לכם באקדמיה, אין למה ש, זה לא בעברית. אז תדעו לכם שזה כן בעברית, כי כך נאמר במדרש. למה שביום שנולד בו, אין אדם יודע מה מעשיו, אבל כשבית מודיע מעשיו לבריות, הוי יום המוות מיום היוולדו. רק במוות מושלמת בריאת האדם. האדם בורא את עצמו עד המוות. אמר רבי לוי, משל לשתי ספינות שהיו פורשות לים הגדול. אחת יוצאת מן הלמין, למין זה נמל, ואחת נכנסת ללמין. זו שיוצאת היו הכל שמחים בה. שו, זו שנכנסת לא היו הכל שמחים בה. פיקח אחד היה שם, אמר חילופי דברים אני רואה כאן. זו שיוצאת מן הלמין לא היו הכל צריכים לסמוך, לשמוח. שאינן יודעין באיזה פרק היא עומדת ומהימים מזדווגים לה ומהרוחות מזדווגות לה. וזו שנכנסת ללמין היו הכל צריכים לשמוח לפי שהם יודעים שנכנסת בשלום ויצא בשלום מן הים. כך אדם נולד מונים לו למיתה, מת מונים לו לחיים ועליו אמר שלמה ויום המוות מיום היוולדו. אין פה הערצה של המוות בנוסח הסטואה, אין פה טענה שכל חיי העולם כאן הם אינם אלא מסע אל החיים שהם מעבר. הפוך לגמרי. יש פה טענה עמוקה שחיי האדם כולם הם חיי בריאה מתמשכים. האדם איננו יצור מוגמר, הוא אחרון היצורים. אומרים רבותינו שאם יתגאה האדם ויאמר אני, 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 אתם מכירים את זה, יאמרו לו יתוש קדמך, שלשול קדמך. הוא אחרון היצורים מפני שהוא שונה מהם, מפני שהוא יצור שיש בו את היכולת להיות אחראי לעולמו, מפני שהוא יצור שיכול להוביל את הקיום שלו אל אובדן או לשגשוג ופיתוח. האדם, כפי שתגדיר זאת לימים המסורת האקזיסטנציאליסטית בניסוח של סארט הוא חירות. היות האדם חירות זה לא היות האדם בוחר באלף או בבית, בארטיק או בקריאת ספר. היות האדם חירות פירושו שלאדם יש אחריות מוחלטת על קיומו. גם על עברו, גם על עתידו. אני רוצה לקשור את זה לדברים שדיברנו עליהם בפרויק... בנושא התשובה. החידוש הגדול של המקרא ועוד יותר של ספרות חז"ל בנושא התשובה היא שהאדם אחראי על כוליות קיומו. אין רגע, אין דבר מה שהאדם איננו... יכול לחזור בו. זה לא נכון, התפיסה הרומנטית נוסח רוסו, שהאדם נולד מכבלים ותפקידו להשתחרר מהם. האדם נולד בכבלים, האדם כפוי להיות מה שהוא, האדם הוא עוד לפני שהוא נולד מה שהוא. נבוקוב, בדבר זיכרון באחד הרומנים הנפלאים שהוא כתב, פותח את היצירה, הייתי לפני שהייתי קיים, כשהוא מתבונן בחדר הילדים שהוריו הכינו לו ובלול ובעגלה שהם הכינו שם, כל אחד מאיתנו נולד לתוך עבר. אבל חיי אנוש באופן קבוע הם חיים שמובילים את האדם אל עמדה יסודית שבה הוא שואל ועומד מול חייו, מול כל קיומו, מול עברו ומול עתידו האפשרי. הוא מתייחס כיצור בן חורין לא רק לעברו, אלא גם לעתידו ולהפך. העבר מקבל מובן ומשמעות בתוך העתיד, באופן שבו האדם בוחר להתייחס אליו. הנקודה הזאת היא חשובה, מפני שסיפור בראשית הראשון הוא סיפור ללא סיום. הוא מסתיים בברכה, צאו לדרך, כבשוע, תהיו עמלים, תפעלו. אבל זה הנקודה, זהו המסר העיקרי שעולה מתוך הסיפור. תפעלו, תעשו, כי האדם הוא יצור ששותף לאלוהים בבריאת עצמו. לא רק בבריאת העולם, אלא בבריאת עצמו. אוקיי, הגיעה העת לפתוח את הדברים לשאלות, להערות, למה שאתם רק רוצים, להגיב ולדבר. אני רואה ש... יופי. הזכרת, אורי אומר... הזכרת את קיומם של מקורות מדרשיים ותלמודים וכן פרשני מקרא מובילים שהעזו למתוח ביקורת על אבות האומה המקראיים וגם על הקדוש ברוך הוא. הרושם שלי הוא שנדיר לשמוע או לקרוא כיום מצד אישיות רבנית ביקורת, ביקורות כאלה. אם אני צודק, מדוע זה כך? ואם אינני צודק, איזו אישיות רבנית מתחה ביקורת כזאת? כפי שאתה מבין, אני אינני מייצק של רבנות. לא של רב כזה. ולא של רב אחר. מסורת היא מבית אבי, בית של גדולי ישראל, בזו הלשון מלא, אתה תהיה הרב של עצמך ואתה תהיה אחראי לעצמך, וכדי לעשות את זה עליך ללמוד תורה כל ימי חייך כדי שלא תטעה. אז אני לא יכול לדבר בעד או נגד אישיויות רבניות. נא לזכור שתורת ישראל לא ניתנה לרבנים. כפי שניסח את זה פעם בצורה קיצונית מאוד הרב שלוש. בספרו חמדה גנוזה לא כתוב בשום מקום משה קיבל תורה מסיני ומסרה לידי הרב עובדיה יוסף או כמו שאמר של ניסח את זה בהקדמה שלו למסכת חולין שתורה ניתנה לכל אדם לפי כוחותיו ויכולותיו והפונקציה הרבנית היא פונקציה שמסייעת לאדם כשהוא איננו יודע את התורה אבל אם יהודי שומר תורה ומצוות ואני לא ממליץ לאף אחד שתהיה, תהיו שומרי מצוות. אם מישהו בוחר לחיות כך, אז עליו גם לבחור ללמוד תורה כל ימי חייו. ביקורת, יש מקורות רבים של ביקורת על האל, אבל כפי שמצביע הרב קוק עצמו באחד הטקסטים המזהירים שביותר שלו, בפירושו אין היה למסכת ברכות, חנה הרי מתפללת. וחז"ל פירשו את זה כשחז"ל מתפללת במסכת ברכות, כי היא מתפללת כמובן שאין לה בן, והיא אומרת לו, שדיים שנתת לי, למה לי? היא מתיחה דברים קשים כלפי מעלה, והקדוש ברוך הוא מקבל את דבריה. אבות האומה, באמת לפי המסורת של חז"ל, לא היססו לבקר את האל, אבל ישנם שני סוגי ביקורות. האחד ביקורת שבגינה התלמוד מספר לנו שלוי יום אחד כשלא ירדו גשמים אומר לו לקדוש ברוך הוא, אה עלית וישבת בגנזי מרומים ואתה לא דואג לבני אדם מן לעג, הוא מסיימת ואומרת ואית לה לוי, נעשה צולע. יש ביקורת שהיא הביקורת המתחילה אצל אברהם אבינו, השופט כל הארץ לעשה משפט, יש בה הנחה, כך הוא כותב הרב קוק, שמאחר והאל הוא אל טוב, לא ייתכן שיהיה רע. היא נעשית בשם האמונה. הביקורת הזאת, אם היא נעלמה, היא מפני שהאמונה לעתים פוסקת להיות עניין אישי אינדיבידואלי ונהפכת להיות עניין דוגמטי, וזה דברים מאוד ברורים. לגבי נעמי שכותבת, לגבי ויהי כן, המילים מופיעות בפסוק ל', מופיע בסיכום של עליונות האדם על הבריאה, ואיפה ו... זה? נו, אז מה איפה השאלה כאן? אז בואי נעיין, אני לא יודע מה בדיוק השאלה, אבל אני אעיין. ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב הזרע אשר על פני הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ, זרועי הזרע לכם היא לאכלה, ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה את כל ירק עשב לאוכלה, ויהי כן. כן, זה בדיוק הדברים הטבעיים. האדם לצערו הוא יש אוכל. אגב, במקרא עד סיפור, עד שלב מסוים, נאסרה לאדם אכילת בעלי חיים. הנה אתם רואים מה ניתן לו כאן לאכול. אז הוויכל לא נאמר על האדם, אלא הוא נאמר על עשף השדה ועל מה שניתן לאדם לאוכלה. מה שניתן לאחלה, לאדם לאוכלה זה חלק מטבעו, אבל גם כאן שימו לב, ואני מדגיש את זה לך, נעמי, כשאני אומר שאדם ניתן לו עשב לאוכלה, אין פירושו שאדם אוכל עשב, הוא לוקח את העשב ואת הפירות ומאבד אותם. קלוד לוי שטראוס בעבודותיו האנתרופולוגיות עמד בעומק על התופעה המעניינת הזאת שהתרבות היא מבוטאת באופן הכי בסיסי של חיינו. אתם יודעים במדינת ישראל יש שר תרבות, שר תרבות זה בעצם שר לענייני קולנוע ותיאטרון ומופעים ציבוריים, סטנדאפיסטים וכיוצא באלו. תרבות היא האופן שבו אנחנו מבנים את חיינו, ואנחנו מבנים את חיינו בבישול הנע והמבושל, קלוד לוי שטראוס, כן? כל אותה פעולה היא פעולה של תרבות, והיא נפתחת בחיינו. חנניה שואל, על פי ההלכה מצוות פורבו חל על הגבר, על פי הטקסט במקרא המצווה חל על שניהם סתירה לכאורה. אז קודם כל, אני מרגיע אותך, המקרא, הסתירות בין ספרות חז"ל לבין המקרא הן אין מן המפורסמות. וכשאין מן המפורסמות, אני רוצה להזכיר כאן את העובדה שהתלמוד במסכת גיטין מציין שהברית שנחרטה עם ישראל היא על התורה שבעל פה ולא רק על התורה שבכתב. התורה שבעל פה בניסוח הרדיקלי הקיצוני מעט, אבל עם המון אמת שיש בו, של לייבוביץ' כפופה לפרשנות של התורה שבעל פה. סתירות לא מטרידות את חכמי ההלכה, סתירות הן הקרקע שמהן מזנקת ההלכה ויוצרת את עבודתה המדרשית. לא מדובר פה אגב במצווה. זהו אפיון אונתולוגי של האדם. עד כמה שאני יודע, בדרך כלל בני אדם, כדי לפרוד ולרבות, מקיימים יחסי מין. היום זה כבר לא הכרחי, כי ישנה הפריה מלאכותית, אבל זה האופן הבסיסי הראשוני. פאולה שואלת, למה יש אינטרפרטציות כל כך שונות של המקרא מהשקפות עולם הומניסטיות עד לאומנות קיצונית? שאלה מצוינת, פאולה. והתשובה נעוצה בדיוק בעובדה שפרשנות מנקודת מבט הרמנויטית, כפי שתיארתי את זה בתחילת הקורס הזה, היא פעולה המשלבת בין נקודות מבט סינכרוניות של הקורא, סינכרוניות והיסטוריות, זאת אומרת הרחב בהווה והמטען, שהוא נושא לבין הטקסט המקראי. ברור שכשבני אדם באים עם עמדות לאומניות, הם ימצאו את זה בכל טקסט שאתה קורא. כשאדם באים עם גישות אומניסטיות, הם ימצאו את זה. המקרא פתוח לפירושים. אבל, וכאן אני שם אבל גדול, אינני מקבל את התזות על מות המחבר או מות הטקסט. מות המחבר, אני עוד איכשהו יכול לחיות עם זה, כי באמת, מנקודת מבט הרמנואיטיות, אין לנו עניין עם המחבר. מות הטקסט זה הזמנה לבערות, זה הזמנה לאי קשב. יש בהחלט, וזאת נקודה שבעקבות גדמר וחוקרים רבים, ביניהם אני עצמי, הדגשנו לא אחת, יש הקשבה הולמת יותר והולמת פחות למקור, והיא נמדדת על ההתאמה, למשל, למערך הסינטקטי. האם אני שומר על הביטוי הלשוני? כשכתוב כאן, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, לא נאמר ויברא אלוהים את היהודי, עוד אין יהודים. ואם כותבים חלק מחכמי ישראל, המאוחרים, כי רק היהודי ברוי בצלמו של האלוהים, אז זאת לא רק בעיה של ההומניזם, זוהי קריאת תיגר אין על המקרא. ואין על מסורת חז"ל. גם כשחז"ל אומרים, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, האמירה הזאת איננה שלילה מוחלטת, אלא היא מתייחסת לדיני טומאה, אדם כי ימות באוהל. על מי חלים דיני טומאה? אני ניתחתי את הדברים בצורה מאוד מפורטת לטעמי, אולי לא מספקת. בספרי יהדות בין דת למוסר, אני מזמין אתכם לקרוא אותו. רבקה שואלת, אני מסכימה שתיאור בריאת האדם מיוחד, אבל הביטוי, ואי כן לא מופיע גם ביום הראשון, ולא רק לגבי האדם והברכה פרו ורבו, היא מופיעה גם ביום חמישי, לעופות ולדגים, ולא רק לאדם. הייחוד הוא כנראה צלם, אלוהים ברא אותו, זכר ונקבע. ברור, הביטוי ויהי כן נאמר רק במקום שמושלמת מלאכה. למשל ביום הראשון, מה נאמר? ביום הראשון ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, יש בריאת האור, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. עוד לא יסתיים כלום. הרי ההבחנה בין אור לחושך היא מחייבת את בריאת הרקיעים ואת כל המשמעות שלהם. ולכן, לכן, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים וארץ. זאת אומרת, אין משמעות לחלוקת הימים אם אין את זה, אפילו המספר המקראי הבין. זה לא אוטומטית לכל יום נאמר ויהי כן. נאמר ויהי כן רק כאשר מושלמת המלאכה. וביום הראשון לא הושלמה המלאכה. גם לא נאמר כי טוב ביום השלישי. או ביום אחר, אינני זוכר איפה. אבל לא נאמר ביום, כן. כן, כי טוב נאמר רק ביום הרביעי, לא ביום השלישי. לגבי ויהי כן, גם כן. הוויה כן, הוא נאמר רק אחרי שבריאת, החיות כולה מושלמת, על האדם לא נאמר ויהי כן. אני לא רוצה להיכנס כאן לניתוח דווקני, הייחוד הוא כנראה בצלם השם ברא אותו זכר נקבה ברא אותם. מה פירוש הייחוד? הרי זה עצמו הוא פסוק בתוך משלב של פסוקים, שבו האדם לא נאמר עליו כי טוב, לא נאמר עליו ויהי כן, ואנחנו מבינים מכאן שת, שהאדם הוא דמות מיוחדת, אנחנו לא ניכנס לשאלה מה זה צלם אלוהים, נשאיר את זה לסדרה אחרת, אבל ברור לגמרי שכל זה מתכנס לקביעה שהאדם הוא בצלם אלוהים, על שום בעלי חיים לא נאמר שם בצלם אלוהים, אבל להגיד זה הכל, אז מה זה צלם אלוהים? המקרא מפרש רבקה מה זה צלם אלוהים. צלם אלוהים זה פתיחות, זה העדיפות של האפשרות על פני העובדתיות. גם עובדות הן לא יותר מאשר עובדות קונטינגנטיות אפשריות, שאדם יכול לקבל אותן, לדחות אותן, לתקן אותן, ואי אפשר לצמצם את כל המסרים העמוקים בסיבה בעניין הזה. אנחנו צריכים לסיים כאן.